היי, ברוכים הבאים לדנקאט. הכנו לכם היום שיעור מאוד מעניין. היום אנחנו נלמד איך לעבוד עם הכלי הכי חשוב במספרה. חברים, זה המספריים שלנו. הרעיון של ללמוד איך לעבוד במספריים בצורה הכי נכונה, זה על מנת לקצר את הזמנים שלנו בתספורת, זה על מנת להגיע לתוצאות מושלמות. לא משנה אם יש לנו לקוחה או לקוח על הכיסא, מאוד חשוב שנדע לעבוד ברמה המקצועית הכי גבוהה. אז היום אנחנו נעבוד ביחד על איך להחזיק את המספריים בצורה הכי נכונה, איך לשפר את האחיזה שלנו שאנחנו עובדים במספריים. תישארו איתנו, יש לנו מלא טיפים לשתף אתכם. חברים, זה המספריים שאנחנו נפגוש בדרך כלל במספרה. יש כל כך הרבה סוגי מספריים. יש מספריים שהתפקיד שלהם זה לגזור את השיער ישר, יש מספריים שהתפקיד שלהם זה לדלל לנו את השיער, יש מספריים שהן מתמחות בלעשות לנו גזירה שהיא יותר טבעית, אנחנו נגזור במשולשים אך ורק את הקצוות. אני רוצה להכיר לכם כל מיני סוגי מספריים שתדעו שאתם יכולים לפגוש אותם במספרה. מאוד חשוב שכל ספר ישקיע בעניין הזה של לרכוש מספריים שהן טובות על מנת להגיע לתוצאות מושלמות. בואו נכיר היום כמה סוגות מספריים שלכל אחד מהם יש תפקיד שונה לגמרי. אוקיי, המספריים הראשונות שאני מחזיק ביד, מספריים של בלדונה. היתרון שלהם שהן מביאות לתוצאות מושלמות שאנחנו מדרגים את השיער בתספורות קצרות. מספריים הן מאוד קלות, אנחנו לא מרגישים את המשקל שלהם על הידיים. מאוד נוח שאנחנו עובדים בתספורות קצרות ואנחנו רוצים לדרג את השיער יפה, שלא נרגיש את הכובד של המספריים שלנו. בדרך כלל בעבר היינו עובדים עם מספריים שהן קצת יותר כבדות. אמנם היה להם מאותו גודל, היה להם את אותו גודל, אבל היום עם הזמן משפרים שאת המספריים הישנות של פעם כבר לא נרגיש אותם בידיים, שנוכל ליהנות שאנחנו עובדים איתם. בואו נפגוש עוד זוגות מספריים. המספריים שאני מחזיק ביד, התפקיד שלהם זה לדלל את השיער. כל פעם שאנחנו נפגוש אזורים עמוסים בשיער ואנחנו רוצה לרוקן אותם, אנחנו נעזר במספריים המדללות. דרך אגב, המספריים של היום הן הרבה יותר משודרגות. חשוב לי שלא נתרגל לעבוד עם אותו זוג מספריים כל הזמן. בדרך כלל כשאנחנו עובדים עם קבוצות עמוסות יותר, מאוד חשוב שנדע לעבוד גם עם מספרי דילול שהשיניים שלהם הן הרבה יותר רחבות. שימו לב למספרי דילול שאני מחזיק עכשיו ביד. היתרון שלהם שבין שן לשן, שימו לב, יש לי רווחים הרבה יותר גדולים. כשתעבדו עם קבוצות עמוסות ותרצו לרוקן את השיער בצורה שהשיער יישב מושלם, יכולים לרכוש מספרי מדללות שהשיניים שלהם הרבה יותר רחבות בין אחת לשנייה. בסגירה אחת אתם תגיעו לתוצאות הרבה יותר מהירות של דילול. היתרון של המספריים האלה, שאתם רוצים לגזור קבוצת שיער, אתם יכולים פשוט להפוך את המספריים ולעבוד אך ורק עם החלק התחתון. בצד הזה אנחנו גוזרים, הופכים את המספריים, בצד השני אנחנו מדללים. אתם רוצים לקצר את הדרך, לא להחליף מספריים, תנצלו את הגימיק הזה. כל פעם אתם יכולים לעבוד בטכניקה אחרת. בואו נעבור למסוג מספריים הבא, שהוא כלי מאוד מאוד חשוב שיקצר לכם את הדרך. חברים, הזוג מספריים שאני מחזיק ביד, כמו שאתם שמים לב, הוא מגיע עם אצבע שהיא מסתובבת. מסתובבת גם לרוחב, גם מבפנים היא מסתובבת. הרעיון של האצבע המסתובבת זה על מנת לשפר לנו את האחיזה בתספורות. מתי אנחנו נעזר במספריים האלה? כל פעם שאנחנו נרצה להגיע לאזורים מסוימים, אם זה פאות, אם זה מסגרת, במקום לחשוב איך אנחנו עובדים עם המספריים ועובדים עם היד בצורה קשה, נעזר במספריים. שימו לב מה קורה שאני מכניס את האצבע פנימה. המספריים יכולות לזוז לאן שאני רוצה בלי להתאמץ. כל פעם שאני רוצה לעבוד באזורים ליד האוזן, לעבוד בזוויות שונות, שימו לב מה קורה, האצבע נשארת אותו דבר ורק המספריים זזות. שימו לב מה קרה פה, המספריים נשארות כל פעם בתנועה והאצבע לא זזה. היד גם שלנו לא זזה ולא מתאמצת. אנחנו תכף נפגוש מתי המספריים האלה יעזרו לנו שנרצה לשפר את האחיזה ולהגיע לתוצאות מושלמות. רואים, זה עידן, עידן מלנו יום שיער. אני רוצה שנחשוב ביחד איך אנחנו מתנהגים עם לקוחות שמגיעים אלינו למספרה ולא רוצים מראה מכוסח. פחות מכונות, יותר מספריים, הם רוצים לשמור על אורך יפה בחלק העליון,
ופשוט שנדע לחבר להם את זה נכון באזורים של העורף ובאזורים של הגדדים. יש לנו שיעור מעניין, תשארו איתנו. אבל זה מאוד חשוב, לפני שאנחנו מתחילים כל תספורת, חשוב שנדבר עם הלקוח שלנו, נדבר מול המראה, נכניס את הידיים לתוך השיער, נתאם ציפיות, תיאום ציפיות זה החלק הכי מכריע בשביל ההצלחה של תספורת. מאוד חשוב שנשמע מהלקוח שלנו מה הוא היה מעדיף לקבל, מה היה לו יותר נוח, מה הוא עושה בדרך כלל בבית, אם הוא שם חומרים בשיער, לא שם חומרים בשיער. אפילו תנסו שהלקוח שלכם ייגע עם הידיים בשיער, שתדעו איך הוא מתנהג בדרך כלל עם השיער שלו. אם הוא בדרך כלל מרים את כל השיער אחורה, אז אנחנו נתכנן שהתספורת תיזרק אחורה ותיפול בצורה מושלמת. אז הוא יכול להיות שהוא יעדיף את השיער בחלק הקדמי שהוא ייפול קדימה. אחרי שתראו את התנועות שלו עם הידיים, אתם תדעו איך לתכנן את התספורת. אנחנו נתחיל עכשיו את התספורת שלנו מהאזורים הצדדיים ומהחלק של העורף. כי מאוד חשוב שהבסיס של התספורת יהיה באזורים הנמוכים יותר, שניצור מצב של ניקיון, כי בדרך כלל באזור, בשיער ארוך יותר, מה שקורה, השיער מתחיל לקפוץ באזורים האלה. אז זה האזורים שהלקוח שלנו יעדיף לסדר קודם. אז בואו נתחיל מהאזורים של הצדדים והעורף, נראה איך אנחנו מנטרלים את כל הקפיצות האלה, ומשם נתקדם לחלק העליון. כמו שהחלטנו, אנחנו נתחיל מהאזורים של הצדדים. מה שאני רוצה שנעשה, נסרק את כל השיער אחורה, באזורים שהשיער הקצר מתחיל, אנחנו נוריד את כל השיער למטה. באזורים שהשיער הארוך מתחיל, אנחנו פשוט נמשוך אותו אחורה. יכולים לפתוח שביל, נסרק את כל השיער הקצר כלפי מטה. כל השיער הארוך, נמשוך לצד השני. אחרי שהפרדנו את האזור שאנחנו רוצים לעבוד עליו, אנחנו יכולים להתחיל לגזור. אז בואו נראה את זה מקרוב. חברים, זוכרים את המספריים שלנו? את המספריים המסתובבות? היתרון של המספריים האלה זה לשפר לנו את האחיזה שאנחנו עובדים באזורים של פאות, ליד האוזניים. בדרך כלל היינו נוהגים לעבוד בעבר עם מספריים רגילות. שלא היה להם את האצבע המסתובבת. כשאנו רוצים לעבוד באזורים של ליד האוזן, מה שאנחנו צריכים לעשות זה כל הזמן לעבוד בצורה שהיא לא נוחה שאנחנו מגיעים לאזורים כאלה. שימו לב מה קורה ליד שלי. היד שלי כל פעם עולה, לא נוח לי להגיע לזוויות שאני רוצה ליצור. עם המספריים, עם האצבע המסתובבת, הרבה יותר קל לי להגיע לכל מקום שאני רוצה לגזור בלי להתאמץ יותר מדי. באזורים של הפאות, מאוד חשוב, על מנת לקבל ניקיון מקסימלי, כל השיער שיושב על האוזן, להשתדל למזר אותו. כל מה שקופץ לכם החוצה, כל מה שלא נראה טוב, אנחנו נגזור. בואו ניקח את כל השיער אחורה, ונתחיל מהאזורים של הפאות. באזורים של הפאות, נסרק את כל השיער אחורה, וכל מה שיוצא מחוץ למסגרת, אנחנו נגזור. חברים, העבודה עם מספריים היא מאוד כיפית. זה הכלי הכי חשוב שיוציא לכם את התספורת החוצה במינימום זמן. סיימנו לגזור את החלק האחורי של הפאה, אנחנו נסרק את כל הפאה קדימה, ושוב פעם, באותה טכניקה, ננקה את כל השיער שיוצא החוצה. שימו לב כמה כיף לי לגזור עם המספריים, עם האצבע המסתובבת. לא צריך להתאמץ. אני עומד מלמטה, פותח וסוגר, אבל שימו לב מה קורה למספריים, כל פעם מסתובבות איתי. סיימנו עם הפאה שלנו, גזרנו אותה יפה, בואו נחבר את כל השיער שמגיע מעל. רואים, על מנת להגיע לתוצאות יפות במינימום זמן, תשתדלו לעבוד פחות עם הידיים. תעבדו יותר עם המספריים שלכם והמסרק. שתי הכלים האלה יביאו אתכם לתוצאות מושלמות במינימום זמן. אוקיי, אז במקום לקחת קבוצות שיער ולהרים אותן ולהכניס אותן לתוך האצבעות, אנחנו פשוט נניח את הקבוצות שיער על המסרק שלנו. איך נעשה את זה בקלות? נכניס את המספריים מתחת, נרים את הקבוצות שיער, נכניס את המסרק שלנו פנימה, אנחנו ממקמים כל קבוצת שיער על המסרק, ואת כל השיער שיש לנו על המסרק אנחנו נתחיל לגזור. מאוד חשוב שאנחנו גוזרים, אנחנו גוזרים במשולשים קטנים, לא לגזור קבוצות שיער גדולות במכה אחת.
סיימנו את הקבוצה הראשונה, אנחנו נתקדם לאט לאט למעלה לקבוצות הבאות. אני רוצה שנתקדם בשלב הזה עם השביל שלנו לחלק האחורי. זוכרים מה אמרנו? אמרנו שאנחנו קודם כל נחשוב איך אנחנו מסדרים את האזורים בצדדים ובחלק של העורף. נפתח שביל חדש שמתחבר לשביל הקודם שיצרנו. כל השיער באזורים הנמוכים נסרק כלפי מטה, את כל שאר השיער נפריד לצד השני. עכשיו עם אותו קו מנחה ואותה טכניקה שגזרנו את החלק הקדמי, אנחנו נמשיך לגזור גם בחלק האחורי. חברים, כמו שאמרנו, אנחנו נרים קבוצות שיער עם המסרק שלנו, נניח את המסרק מתחת, שימו לב שאתם עובדים באזורים האלה ליד האוזניים, תחשבו טוב טוב אם אתם רוצים לחשוף את האוזן, או שאתם רוצים להשאיר קצת שיער שיחסה את האוזן. לא למהר לגזור קצר, כי הרבה פעמים אתם לא רוצים לחשוף את האוזן, אתם רוצים לשמור על קצת שיער מתחת. ומקם את השיער על המסרק, ונתחבר לאזור שגזרנו מקודם. יש לנו חיבור יפה, אנחנו נעבור לחלק של העורף. חברים, שימו לב מה השיער הבעייתי, מה השיער שמציק לנו. אתם רואים את הקפיצות האלה? זה הקפיצות שאנחנו צריכים לנטרל. הפעם אנחנו לא נחזיק את השיער מהאזורים האלה, אנחנו נעבוד מהאזור של העורף, ולאט לאט נעלה למעלה ונתחבר לאזורים הקודמים. סרקו את השיער למטה, ותכניסו את המסרק מתחת לשיער. כל השיער שאתם רוצים להיפטר ממנו, אנחנו נתחיל לגזור. כמו שאתם שמים לב, אני גוזר גזירות ישרות. המטרה של הגזירות הישרות האלה, שהשיער יישב בלי קפיצות. בואו נסרק בשיער למטה, שימו לב איך השיער יושב בלי לקפוץ. מה שישאר לכם לעשות זה רק לעבוד על האזורים של המסגרת. אז בואו נמשיך. חברים, פה אנחנו נפגוש את היתרון הכי עצום של המספריים המסתובבות. אתם מגיעים לאזורים האלה של המסגרת. במקום שיצטרכו להתאמץ ולהרים את היד בצורה כזאת שהיא לא נוחה לעבודה, אתם יכולים להישאר בצורה הכי פשוטה ופשוט שימו לב הכל המספריים. במקום שאני ארים אותם בצורה כזאת, אני יכול לעבוד בצורה כזאת. מה שאני אעשה, אני אפתח ואסגור את המספריים וינקה את כל המסגרת. בואו נמשיך. אנחנו ניקח את האוזן קדימה על מנת שהיא לא תפריע לנו לגזור. בואו נסרק את כל השיער שקופץ החוצה ונתחיל לגזור. בשלב הזה אני רוצה שתשימו לב מה קיבלנו באזורים שרוקנו והורדנו את כל הקפיצות שלנו לאזורים שהם יותר עמוסים. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נפתח שביל חדש שהוא חופף לשביל הקודם שפתחנו. כל השיער הארוך אתם יכולים למשוך אותו למעלה ולהפריד כל השיער הקצר. חברים, הגענו לצד השני. מאוד חשוב שנעזר באותה טכניקה שעברתם מקודם על מנת להגיע לחפיפה מצד לצד. ניקח כל קבוצת שיער, נרים אותה עם המספריים, נמקם את הקבוצה על המסרק שלנו. טריק שאני מאוד אוהב להשתמש בו. תניחו את המסרק, את המספריים על המסרק, השיער יושב, ותגזרו בגובה שאתם רוצים שהשיער יהיה. אם לא רוצים לחשוף את האוזן, תרדו עם השיער למטה. בואו נמשיך. ושוב פעם, משולשים קטנים, אנחנו נגזור מהחלק הכי ימני, החלק השמאלי. חברים, מה שאני רוצה שנעשה בשלב הזה, אנחנו נפתח שביל עד האזורים של העורף. זוכרים את השביל שפתחתם באזור השני? התחברתם עד לאזורים של העורף, המטרה שלנו זה לנטרל את כל הקפיצות שאנחנו לא אוהבים.
שוב פעם, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתפוץ קבוצות שיער מעל האזורים של האוזן, נמקם אותה על המסרק שלנו, ונתחבר לקבוצה הקודמת. חברים, השאיפה שלנו זה לנטרל את כל הקפיצות שאנחנו לא אוהבים. מאוד חשוב, אבל מצד שני, גם לא לעלות גבוה עם הדירוגים בשביל לא ליצור קפיצות חדשות. בגלל זה אנחנו תופסים כל פעם קבוצת שיער, מניחים אותה על המסרק וגוזרים אך ורק בחלק הכי נמוך. מה יקרה שבגזירה הזאת? אנחנו שומרים על משקל של השיער. אם אנחנו נגזור את הכל קצר באזורים האלה, שוב פעם השיער יקפוץ ויתעגל לנו. בואו נתקדם לאזורים של העורף. זה מאוד חשוב שאנחנו גוזרים תמיד לעבוד מסודר ושיש לנו קו מנחה. עם אותו שביל אנחנו מתחברים עד העורף. זוכרים את התפקיד שלנו? התפקיד שלנו זה לנטרל את הקפיצות האלה. אנחנו נעבוד באותה טכניקה. אנחנו נניח את המסרק מתחת ונגזור במשולשים קטנים מהחלק הימני לחלק השמאלי. בשלב הזה חברים, אתם קובעים את האורך שאתם רוצים. אתם רוצים שהשיער יהיה יותר ארוך בעורף? אתם תברחו עם המסרק החוצה. אתם רוצים שיהיה יותר קצר? אתם מניחים את המסרק וגוזרים את כל הקבוצה. תשתדלו פחות לעבוד עם האצבעות ולגעת בשיער, יותר לעבוד בשיטה של המספריים והמסרק לקבוע את האורך בשיער. היתרון של השיטה הזאת, שימו לב, השיער יושב בקלי קלות בלי כל הקפיצות שאנחנו לא רוצים. בואו נמשיך הלאה לחלק האחורי. טוב, הגענו לאזורים של העורף. באזורים של העורף מאוד חשוב שגם נקפיד לעבוד מסודר. מה שאנחנו נעשה, אנחנו שוב פעם נפריד את כל האזורים שהשיער ארוך בהם. אנחנו יכולים למשוך אותם הצידה. מה שאני רוצה שנשמור אך ורק על השיער הקצר שקופץ לנו מלמטה. אתם שמים לב, אני אפילו עובד בלי קליפסים. אני מסרק, מרים כל קבוצה למעלה ועובד רק על האזור הנמוך יותר. ונעבוד באותה טכניקה. אנחנו כל קבוצת שיער, אנחנו נרים עם המספריים שלנו, נמקם את המסרק שלנו מתחת ונתחיל לגזור מצד ימין לצד שמאל. דברים חשוב ביותר שאנחנו גוזרים בטכניקה הזאת זה להיפטר מהקפיצות. אם אנחנו נגזור בצורה של משולשים, יש מצב שאתם תיצרו שוב פעם קפיצות. אתם רוצים לקבל נפילה יפה, אך ורק נגזור בשיטה כזאת של גזירות ישרות. מאוד חשוב אבל תמיד לזכור לשמור על המשקל של השיער. רגע שנעלה עם קצרים למעלה, שוב פעם יצוצו לנו קצרים שיקפצו החוצה. באותה טכניקה שאנחנו גוזרים באמצע, אנחנו נגזור גם מהצדדים ונתחבר לדירוגים שיצרנו מקודם. יש לנו אורך יפה בעורף, מה שאנחנו צריכים לעבוד עליו זה אך ורק המסגרת שלנו. בואו נמשיך הלאה. עם השלב של העורף הוא שלב מאוד קריטי. בגברים, נשים, כל אחד, יש כאלה שהם אוהבים מסגרת, יש כאלה שלא אוהבים מסגרת. לפני שאתם ממהרים לגזור את העורף, תתייעצו עם הלקוחות שלכם. אם מעדיפים מראה שהוא יותר מסודר, יכולים לעזר במספריים שלנו וממש לעשות מסגרת יפה. כאלה שיעדיפו שיער שהוא בלי מסגרת, אנחנו יכולים באותה טכניקה שגזרנו את השיער והושבנו אותו יפה, להשאיר אותו ככה, ואז הנפילה תיראה הרבה יותר טבעית. רוצים מסגרת שהיא יותר נקייה, אנחנו נעזר במספריים שלנו ונגזור מסגרת יפה מסביב. מאוד חשוב לפני שאנחנו מתחילים במסגרת, לסדר את השיער בצדים ולהתחבר לניקיון הזה שיצרנו מקודם.
אז אם גזרנו את השיער וקיבלנו מראה נקי, אנחנו מתחברים אליו. איך אנחנו מתחברים? תמיד מהצדדים. עם חיבור יפה, ונתקדם לחלק האמצעי. בואו נעשה את אותו דבר גם בצד השני. אנחנו מתחילים מהמסגרת שלנו. יש לנו ניקיון יפה, ומתחברים מהצדדים. רואים, בשלב של המסגרת לא למהר. מקמו את המספריים שלכם, תראו איך השיער יושב, ותתחברו לחלק האמצעי. כשאתם שמים לב, אני תמיד מקפיד לעבוד במשולשים קטנים. אני לא גוזר קבוצה אחת, ובסגירת מספריים אחת מוריד את כל הקבוצה. חשוב שהמספריים שלכם תמיד יהיו בתנועה. ציירו את התספורת שלכם. כשסיימנו את האזור של העורף, מה שהשארנו זה להתקדם לאזורים שהשיער ארוך יותר ולעשות חיבור יפה. בואו נמשיך הלאה. חברים, הזוגות מספריים שאנחנו נכיר במספרה בדרך כלל הם מגיעים במספר גדלים. דרך אגב, יש מספריים שמתאימים לימניים. אם אתם שמאליים, יש מספריים מיוחדות שהם תפורים לשמאליים. על מנת שתגיעו לתוצאות מושלמות, תכינו מספריים במיוחד בשבילכם. התייעצו עם הסוכן שלכם, שיזמין לכם מספריים שמיוחדות לשמאליים. כמו שאתם שמים לב, יש כמה גדלים. אם תפגשו מספריים שהם יותר קצרות, כגודל 5, יש מספריים שהם יותר ארוכות, שהן נקראות מספר 6, יש יותר ארוכות, מספר 7, וכן הלאה. אוקיי, אתם עוזבים על אזורים שהקבוצות שיער שאתם מרימים הן יותר גדולות, תעזרו מספריים גדולות יותר. מספר 6, אתם עובדים באזורים של פאות, מסגרות, אתם יכולים לעזר במספריים קטנות יותר. מספר 5, 6 וכן הלאה. בואו נמשיך הלאה לאזורים שהשיער ארוך יותר, אבל הפעם אנחנו נשתמש בזוג מספריים השני. גדול יותר, על מנת שנוכל לגזור קבוצות שיער גדולות יותר. באותה טכניקה, תופסים קבוצות שיער, מניחים אותם על המסרט שלנו וגוזרים מצד ימין לצד שמאל. בואו נמשיך הלאה. חברים, בשלב הזה מה שאנחנו עושים, אנחנו מתחברים עם השיער הארוך לאזורים הקצרים יותר שגזרנו מקודם. בשביל שהחיבורים האלה יהיו מושלמים, מה שאנחנו נעשה, אנחנו כל השיער שסירקנו למעלה מקודם, אנחנו נסרק אותו כלפי הדירוג שיצרנו מקודם. נסרק את כל השיער כלפי מטה. ובאותה טכניקה, אנחנו נתפוס את הקבוצות שיער, נרים אותם עם המסרק, עם המספריים שלנו, נמקם אותם על המסרק, ונגזור מצד ימין לצד שמאל. בואו ניקח את כל השיער אחורה. יש לנו חיבור יפה, אנחנו נעשה את אותו הדבר בצד השני. חברים, זוכרים את הקו מנחה שלנו, את הקבוצה שיער שגזרנו מקודם? עכשיו ניקח קבוצות שיער חדשות מהחלק העליון, נניח אותן על השיער, ושימו לב, כל השיער הארוך שמציק לכם, אנחנו נעבוד באותה טכניקה. נרים את כל השיער עם המספריים, נמקם את השיער על המסרק שלנו, ונתחיל לגזור לפי הקו המנחה שיצרנו מקודם. שימו לב כמה נוח לכם לגזור שמספריים שלכם יותר ארוכות. בואו ניקח את כל השיער אחורה. יש לנו נפילה יפה, בואו נתקדם לחלק האחורי. חברים, הגענו לחלק האחורי. שימו לב כמה כובד השיער הארוך יותר בחלק האחורי. כשאתם ממהרים לגזור, תכניסו את הידיים פנימה. תראו איך השיער נופל באופן טבעי. מרגישים את העומס? זה האזורים שאנחנו נעבוד עליהם. באותה טכניקה אנחנו נתפוס קבוצות שיער מהאזור הנמוך ביותר, מהמסגרת שיצרנו מקודם, ונתחבר לאט לאט לחלק העליון. מאוד חשוב שאנחנו שומרים על פרופורציה שהאזורים של השיער מהצדדים מתחברים יפה ומשתלבים לחלק האחורי.
בואו נתחיל מהחלק הנמוך ביותר, מהאזור של העורף. חברים, זה אזור שכבר גזרנו מקודם, אנחנו רק מלטפים אותו. ומהקו מנחה הזה אנחנו עולים לאט לאט למעלה. שימו לב שתמיד אנחנו גוזרים על המסרק שלנו. איך אני יודע כמה לגזור? אני תמיד מתחבר לקבוצה הנמוכה יותר. אנחנו מכניסים את המסרק פנימה, בורחים החוצה מעט, כי זה אזורים שאנחנו רוצים יותר אורך. זוכרים, אנחנו רוצים לשמור על אורך, אנחנו בורחים עם המסרק החוצה. בואו נתחבר לאזורים שמעל האוזן, נכניס את המסרק מתחת, נניח את השיער על המסרק שלנו, ונחבר יפה. קבוצה חדשה. יש לנו חיבור יפה, תמיד תסרקו את הקבוצה שאתם גוזרים, תראו איך השיער נופל, יש לכם חיבורים מושלמים, אתם יכולים להתקדם לשלב הבא, לצד השני. אומרים להגיע לתוצאות מושלמות, מאוד חשוב לעבוד על שיער שהוא לח, תרכיבו קצת, אם השיער יתייבש לכם באמצע, תרכיבו את השיער מעט, שיהיה לכם כיף לגזור. ממשיכים באותה טכניקה. מרימים קבוצות שיער מהאזורים של העורף, זוכרים? זה אזורים שכבר גזרנו מקודם. ואנחנו רק נלטף אותם. הצעד הבא שלנו זה לגזור את כל השיער שמגיע מעל, אבל שהוא יתחבר יפה. שימו לב, באזורים שאני עובד ואני רוצה לשמור על אורך, המסרק שלי תמיד מתרחק מהאזורים של הקרקפת. יהיה לנו חיבור מושלם, אנחנו נעצור. בואו נסרק את הקבוצה שגזרנו, יש לנו חיבור יפה, נמשיך הלאה. מאוד חשוב שהמסרק והמספריים תמיד יעבדו בשיתוף פעולה. גזרתם קבוצה, תכניסו את המסרק, תסרקו את הקבוצה שגזרתם, תראו איך השיער נופל, השיער נופל יפה. אנחנו נחבר את החלק הקדמי לחלק האחורי. שוב פעם, באותה טכניקה, נסרק את השיער ונתחיל לחבר. חברים, הטכניקה שאנחנו מדגימים היום זה טכניקה שהיא תעזור לכם מאוד באורחים שהשיער בינוני ואתם לא רוצים ליצור מראה שהוא מכוסח מדי. השיתוף פעולה בין המסרק והמספריים יביא לכם לתוצאות מושלמות במינימום זמן. אנחנו מסרקים את הקבוצה שגזרנו, יש לנו חיבור יפה, אנחנו נעבור לחלק העליון. חברים, הגענו לחלק העליון. החלק העליון זה החלק שהוא הכי מעניין והכי חשוב בתספורת שלכם. אחרי שביטלנו את כל הקפיצות שרצינו להיפטר מהן, מאוד חשוב שניתן גם לחבר נכון את השיער בחלק העליון. טיפ ממני לכם, תמיד שאתם מחליטים מאיפה להתחיל לגזור, קחו את כל השיער בחלק העליון, פתחו שביל וצרקו את הקבוצה הראשונה קדימה. אחרי שהשיער נופל על הפנים, יהיה לכם קל להכריע מאיפה אתם רוצים להתחיל לגזור. אתם רוצים שהשיער יהיה באורך שהוא כיפי והוא לא מציק בעיניים, אז אנחנו נתחיל לגזור מאזורים שהם מתחת לגבות. אוקיי? גם כשהשיער ייראה טבעי ביום יום, גם כשהוא יפתח, הוא אף פעם לא יציק בעיניים. אוקיי? אז קחו את הקבוצה הראשונה, זרקו הכל קדימה, ונתחיל לגזור באזורים שהם מתחת לגבות. בואו נמשיך הלאה. מאיפה להתחיל לגזור? קחו את כל השיער בחלק העליון, פתחו שביל, וצרקו את הקבוצה הראשונה קדימה. אחרי שהשיער נופל על הפנים, יהיה לכם קל להכריע מאיפה אתם רוצים להתחיל לגזור. מה שאני רוצה שתצלמו, את האורך של השיער מהצדדים. זה הקו המנחה שלכם. בואו נראה את זה מהצד השני. זה הקו המנחה שלכם. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה לחבר בין שתיהם. בואו נמשיך הלאה.
אנחנו נעזר באותה טכניקה, אנחנו נרים את הקבוצת שיער עם המספריים שלנו, נניח את המסריק מתחת, אתם יכולים להכניס את כל השיער שהוא יישב על המסריק, ולהתחיל לגזור מימין לשמאל. אבל מאוד חשוב שהחיבור יהיה טבעי. בסדר? אחרי שגזרנו על המסריק, אנחנו יכולים לדייק קצת יותר, ונעשה את אותו הדבר גם בצד השני. אנחנו מתחילים מהקו המנחה שלנו, מהאזור שהוא הכי קצר, ומחברים אותו למרכז. עושים את הקבוצת שיער, מניחים אותה על המסריק, ומתחברים. זה האורך שאנחנו רוצים, שזה יהיה מתחת לגבות. מה שישרנו לעשות עכשיו, זה רק לחבר בין שתיהם. שוב פעם, נתפוס את כל הקבוצה, נניח אותה על המסריק שלנו, ונחבר בין שתיהם. אבל מה שעשינו עד עכשיו, אנחנו יצאנו קו מנחה, וממנו אנחנו נמשיך לגזור לאזורים האחוריים. בואו נמשיך הלאה. חברים, בצד הבא אתם יכולים לפתוח שביל חדש שהוא יהיה צמוד לשביל הקודם שלכם. אנחנו נפתח שביל חדש, נסרק גם אותו לחלק הקדמי ונוודא שהוא מתחבר לחלק הראשון שגזרנו. יש לנו חיבור יפה, אנחנו נמשיך הלאה. מה שעשינו עד עכשיו, אנחנו גזרנו את החלק העליון וחיברנו אותו יפה לאזורים שהשיער, גם שהוא יפתח והוא יושב בצורה טבעית, הוא לא יציג בעיניים והוא יתחבר לקו המנחה שלנו באזורים של הצד. מה שנשארנו לעשות זה לחבר עכשיו את החלק של הקודקוד לשאר השיער. אנחנו נעזר באותה טכניקה. אנחנו נפתח קבוצות שיער חדשות ושימו לב, אנחנו נסרק אותם מצד לצד ונראה איך הן מתיישבות על השיער שגזרנו מקודם. אנחנו מסרקים את כל השיער אחורה, אנחנו בודקים את הנפילות שלנו, ויכולים שוב פעם להרים קבוצות שיער חדשות. אתם רואים, יש לנו שיער שמציק לנו בעין, אנחנו יכולים להיפטר ממנו. בואו נעשה את אותו הדבר גם בחלק האחורי. רואים איך נדע כמה לגזור באזורים של הקודקוד. מאוד חשוב שנעזר בקבוצות שיער שגזרנו בחלק הקדמי. אתם רואים את השיער הכי קצר בחלק הקדמי? זה הגובה שלכם? קחו את כל השיער מהחלק הקדמי, סרקו אותו אחורה. אתם תראו איפה השיער הכי קצר נופל בחלק האחורי, וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, לחבר את האזורים שגזרנו מקודם לחלק העליון. אנחנו נפתח קבוצות שיער חדשות בחלק האחורי, ונעשה חיבור יפה. בואו נראה את זה מקרוב. אז זה השיער הקצר שגזרנו מהחלק העליון. אתם רואים איפה הוא מסתיים? אנחנו צריכים לחבר בינו לבין השיער של העורף. בואו נמשיך שוב פעם. מלמטה, פתח קבוצות שיער חדשות, תמיד תקפידו לברוח עם המסרק ולחבר. אבל עם הטכניקה שלמדנו היום, תעשה לכם חיים ממש קלים במספרה. אנחנו לא הכנסנו את האצבעות לתוך השיער מתחילת הדרך. תמיד עבדנו בשיתוף פעולה בין המספריים למסרק שלנו. שוב פעם, אנחנו מסרקים כל מה שאנחנו גוזרים, מוודאים שיש לנו חיבור יפה, וממשיכים הלאה. חברים, יש מצב, אחרי שסיימנו לגזור את השיער מהאזורים של הצדדים, העורף, חיברנו יפה את החלק העליון, שהתספורת שלנו מוכנה. הרבה פעמים, במיוחד אצל גברים, האזורים הנמוכים יותר זה אזורים שהם הרבה יותר עמוסים. אתם רוצים ליצור מצב שהתספורת שלכם נראית מיליון דולר, לא רק ביום שהוא יושב להסתפר, גם אחרי שבועיים, גם אחרי חודש. מאוד חשוב שנלמד גם איך לרוקן את השיער באזורים הנמוכים יותר. אנחנו נעבור מסביב לכל האזור הנמוך יותר, אבל הפעם, אתם זוכרים את המספרים המדללות שלנו? אנחנו נרוקן את השיער באזורים האלה, שהשיער גם יצמח יפה. אז בואו נראה את זה מקרוב, איך אנחנו ממשיכים הלאה. חברים, זוכרים את המספרים שאנחנו, את המסרק שאנחנו עובדים איתו בדרך כלל?
זה המסרק שאנחנו רואים אותו כשאנחנו גוזרים את השיער. למה אנחנו עובדים איתו? כי השיניים שלו יותר צפופות. כל קבוצת שיער שאנחנו מרימים, הקבוצת שיער מסודרת מאוד יפה על המסרק. כשאנחנו נרצה לדלל את השיער, אנחנו נעבוד למסרק שהוא יותר פתוח. שימו לב לרווחים שיש לי משן לשן. אנחנו נעבוד עם מסרק שהשיניים שלו קצת יותר רחוקות אחת מהשנייה. יהיה לנו הרבה יותר קל להרים כל קבוצת שיער ולדלל אותה. בואו נראה את זה מקרוב. זוכרים את השביל הראשון שפתחנו? אנחנו נפתח אותו שוב פעם. בואו נרים את כל הקבוצות שיער למעלה ונבודד את החלק הנמוך יותר. זה אזורים שהם הרבה יותר עמוסים, במיוחד אצל גברים. קחו את כל האזורים האלה, ואותה טכניקה, תרימו את האזור. יום מספריים, תמקמו את השיער על המסרק שפיץ, ולדלל אך ורק בקצוות. אתם תשימו לב שהשיער יושב הרבה יותר יפה אחרי זה. בואו נמשיך הלאה, בואו נמשיך לחלק האחורי. כל פעם אנחנו תופסים קבוצות שיער, ממקמים אותם על המסרק שלנו, ומדללים אך ורק על הקצוות. השיער יושב יפה, אנחנו נעבור לצד השני. שוב פעם, אנחנו נפריד את האזור הארוך יותר, נרים אותו למעלה, ונשתדל לעבוד עם המספרים המדללות אך ורק על האזורים העמוסים. אותה טכניקה, נרים קבוצות שיער, נמקם את המסרק שלנו מתחת, ואנחנו עובדים אך ורק על הקצוות. חברים, בטכניקה הזאת, אני מבטיח לכם, השיער גם יצמח מאוד יפה בלי כל הקפיצות האלה. השיער יושב יפה, אנחנו יכולים לעבור לחלק האחורי. בואו נבודד את השיער בחלק האחורי. זוכרים, אנחנו עובדים אך ורק על האזורים העמוסים יותר. נרים קבוצות שיער ונעבוד אך ורק על הקצוות. השיער יושב יפה, אנחנו נעבור לאזור המרכזי. בואו נמשיך הלאה. חברים, אני רוצה שתשימו לב להבדלים בין המספרים המדללות הרגילות שאנחנו מכירים למספרים המדללות שהשיניים שלהם יותר רחבות. שימו לב לדילול שאנחנו נקבל באזור האחורי באמצעות המספרים המדללות האלה. בגלל שהשיניים שלהם יותר רחבות, הקבוצות שיער קבלו מראה הרבה יותר נקי והרבה יותר יושב, בגלל שהריקוד שאנחנו נקבל הוא יהיה יותר אחיד. בואו נמשיך הלאה, בואו נעבור עם מספרים מדללות על אלה, יקבל תוצאות יפות יותר. חברים, שימו לב, בגלל שהמספרים האלה משולשות, יש לכם אופציה למקם את האצבעות בצורה כזאת שהאחיזה שתקבלו תהיה מאוד נוחה. מקמנו את האצבעות, אנחנו באותה טכניקה, מרימים קבוצות שיער, מניחים את המסרק מתחת, ובלחיצה אחת אתם יכולים לצאת החוצה. שימו לב שהשיער יושב מושלם, והוא נעלה למעלה יותר. בלחיצה אחת, שימו לב מה המראה שאתם מקבלים. קצרים, ארוכים, ואופה, השיער יושב מושלם. אתם יכולים להמשיך באותה טכניקה, לעלות עד לאזורים שאתם מרגישים שהשיער יותר עמוס. המראה שקיבלתם הוא מעוברר וכיפי, בלי כל הקפיצות שאנחנו לא אוהבים. סיימנו עם הדילול שלנו. בואו נמשיך הלאה. חברים, אחרי שסיימנו לרוקן את כל השיער, והשיער יושב יפה, מה שנשאר לנו לעשות זה לעבוד עם המכונת פיניש שלנו, ולקבל מסגרות שהן נקיות. אני אישית מציע לכם שאתם עובדים באזורים של העורף, אתם רוצים לקבל מסגרות יפות, אתם יכולים גם לפתוח את החלוק ולהתחיל לנקות את כל האזור השיער באזורים של העורף. אנחנו תמיד, אנחנו קודם נצייר את המסגרת שלנו וננקה את השיער לכיוון המסגרת. שוב פעם, נרים את המסגרת ומנקים את השיער לכיוון המסגרת. מאוד חשוב שאנחנו עובדים באזורים של העורף עם המכונת פיניש, לעבוד בעדינות. בואו נמשיך הלאה. מציירים את המסגרת ומנקים לכיוון המסגרת. אנחנו נעזר עכשיו במכונת פיניש שלנו
ונקבל גם מסגרת יפה באזורים של הפאות. בואו נמשיך הלאה. חברים, הצעד הראשון שלנו בתספורות היה לנקות את השיער בפאות. עכשיו אנחנו רק נעשה פיניש יפה. סרקו את כל השיער למטה. פרק בואו ניתן באמצעות המכונת פיניש שלנו מסגרת יפה לפאה. אני אישית, תמיד, כשאני מחליט מה הגובה של הפאה, מסתכל על האוזן שלי ואני חושב על איך בפרופורציה של האף והאוזן יהיה לי חיבור יפה. אוקיי? תמיד תסתכלו על הלקוח שלכם מהפרופורציה ותראו כמה הפאה היא מחמיאה לו. אני אישית מציע לכם תמיד תשמרו על הפאה כמה שיותר ארוכה. לקצר תמיד אפשר. תשמרו על הפאה כמה שיותר ארוכה, תראו שהיא מחמיאה בפרופיל, ומה שנשאר לכם זה פשוט לצייר מסביב על מנת לנקות את המראה. יש לנו חיבור יפה, בואו נעבור לפאה השנייה. חברים, זוכרים מה אמרנו? אנחנו שומרים על הפאה כמה שיותר ארוכה. בדרך כלל גברים שמתגלחים, יש מצב שמגיעים אליכם למספה והפאות שלהם לא מאותה פרופורציה. יש פאה שהיא תהיה יותר קצרה, פאה יותר ארוכה. יש גברים שעובדים בבית עם מכונות גילוח והם עושים את כל הפאה שמגיעים איתה למספה. תמיד תתאמו ותבדקו פרופורציות מהפרופיל ותבדקו שהפאה שלכם כמה שיותר ארוכה. יש לכם מסגרת יפה, מה שישאר לכם זה רק לנקות מסביב. רגע שהפאה שלנו מוכנה, חברים, מה שישאר לנו זה רק לנקות את הלקוח שלנו מסערות ולהתחיל את השלב הכי חשוב, זה השלב של העיצוב. חברים, השלב של העיצוב זה השלב הכי מעניין. אתם רוצים להצליח בתספורות שלכם ואתם רוצים שהספר והלקוח שלכם יהיה ביניכם קשר חזק, תמיד בשלב של העיצוב תתייעצו עם הלקוחות שלכם איך הם אוהבים שהשיער שלהם נראה. יש גברים שמעדיפים שהשיער יישאר טבעי, יש גברים שמעדיפים פן במברשות, לקבל מראה שהוא יותר מבריק. בסדר? כל שלב שאתם מחליטים בו הוא נכון. אישית, סיימתם תספורת, תיגשו לכיור, תחפפו את השיער שוב פעם או תשטפו רק עם מים. הרבה פעמים שאנחנו מדללים את השיער, הרבה שיער שגזרנו נשאר על הראש. אני אישית מציע לכם, תחזרו לכיור, שטיפה מהירה ותתחילו את השלב של העיצוב. כל דרך שבחרתם היא נכונה. חברים, אני מקווה שנהניתם מהשיעור כמו שאני נהניתי, ונתראה בשיעור הבא.